אין מחשבות חשובות. הן לא אמיתיות, איך הן יכולות להיות חשובות? שמת לב שזה דמיון, חלום? אז מה בחלום יכול להיות חשוב? זה חלום, זה לא אמיתי. מה יכול להיות חשוב בחלום? בוא נגיד, זה חשוב שהמירש במדבר יהיה בצבעים מסוימים, כי אז זה ייתן למים טעם יותר ממשי. אין מים. אין שם מים. זה לא קיים. זה לא קיים. כל עוד אנחנו, התודעה חושבת שהמחשבות הן חשובות, היא תצמד אליהן. ואז מה שקורה, קשה מאוד לשבת ללא תנועה, כי התודעה משתגעת מזה. רק כשחווים שקט, השקט הזה הוא... הדבר היחידי שהוא ממשי, וזה בעצם מי שאני, מי שאתם, עצמכם.